בואו נכין יחד פרפרי חופש כתפילה לשובם הקרוב של אחינו החטופים. כל מה שצריך כדי להתחיל זה דף ריבועי. ראשית נקפל למשולש ונהדק. עכשיו נקפל לעוד משולש. נזכור להדק לאחר כל קיפול. נפתח את הקיפול האחרון, כך שהצלע ארוכה לכיוון שלנו. נבחר קודקוד אחד מהבסיס ונקפל אותו למעלה. נהדק, נהפוך ונעשה את אותה פעולה בכיוון השני. שוב נקפיד להדק את הקיפולים. נחזיק את הדף המקופל כך, ונפתח את הכיסא האמצעי שלו בצורה כזאת. כעת נחבר יחד את הצלעות הנגדיות, נהדק ונהפוך, כך שהצלע הארוכה שוב מולנו. את כל אחת מצלעות הבסיס נעלה למעלה ונהדק. בדיוק בצורה הזאת. נהפוך כשהצלע הארוכה שוב מולנו, ונעלה אותה למעלה עד שנשאר משולש קטן. נשים לב שיש לנו 4 משולשים. את השניים הקדמיים נקפל, ואת השניים האחוריים נוריד למטה בעדינות. שימו לב שאותם אני לא מהדקת, אני לא רוצה שהם יקרו, ולבסוף נקפל לחצי כלפי פנים. והנה יש לנו פרפר יפהפה. מי שרוצה יכול לגזור טיפה את קצוות הכנפיים כדי לתת לו מראה טיפה יותר עגול.